אני אראה לך את הדברים, אני ממש השתפרתי. רגע. אוקיי, אני אראה לכם את הסרט הפרטי שלי. אוקיי, אף אחד לא משחק מהחברים שלי. יש לי חוק כדורגל עוד כמה דקות. רגע, אני עכשיו מתחיל להראות, וגם יש לי סמל פרטי. אני מתחיל להראות לכם את הדברים הטובים. יש שתי סמלים פרטיים, אחד בזה אני לא יכול להיכנס, אז עשיתי לי אחד חדש, אבל הוא יימחק בעוד שנה, אז כאילו יש לי עוד הרבה זמן. זה, יש לה גרנדי עצמות. זה הדמויות המטורפות שלי. תראו, איזה טובות. אני הצגתי דמויות מטורפות. ממש טובות. זה כבר נתן לי כמה מיליון. תראו לי בתגובות אם אתם רוצים גם להשתתף באיבנטים. וגם לעשות דברים. ותראו את החלצה אם אתם רוצים גם חלצה כזאת. תרשמו בתגובות ואני אראה לכם איך אני הצגתי אותה ומאיפה. ואיפה החולצה הזאת, אז אני אראה. אז נתראה בסרטון הבא. ביי. ביי.